טוב, אחר צהריים טובים. כשנקבע התאריך לא שמתי לב שהוא גם יש בו סמליות, אבל פתאום בוגרי המחזור שלי בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית נזכרו שהיום לפני 50 שנה התחלנו את דרכנו והתחיל פה רחש בחש, וכל אחד פה מתווכחים האם השיעור הראשון היה של פרופסור קרצ'מר או של פרופסור לבונטין. אני פה מדבר כנראה כבר על שמות גם חבריי למחזור לפחות שכיהנו כשופטים כבר הם או אמיתיים או שבכלל פרושים לגמרי, אז פתאום אני שם לב לתאריך ומיד משתלב עם הכיוון שבו אני באתי לדבר איתכם, לא לעסוק באקדמיה. יש לי כמה מגבלות. אחד, חלי תדבר איתכם על צוואות הדדיות, ואין ספק שזה תחום מרתק. אבי תירוש פה? אבי, כן, אבי עוד ביום חמישי כבר אמר לי, תראה, לקראת ההרצאה שלך שים לב לסוגיה, והעביר לי גם תיק שהוא מעורב בו בנושא של צוואות שזה למעשה צוואות הדדיות, גם כן עם יורש אחר יורש, יורש במקום יורש. בקיצור, אני הבנתי שאם אני הולך בערוץ הזה, אני בבעיה עם חלי, כי אני פה עובר עבירה של השגת גבול. דבר שני, אני לא רוצה לעסוק איתכם אקדמית, אלא אני רוצה לעסוק איתכם בכמה היבטים פרקטיים, ופעם אמרנו שמי שבא להשתלמות ויוצא ולו גם עם טיפ אחד, דיינו. אז אני הולך לכיוון של 3-4 טיפים. לקחתם אחד מהם? אני כבר חותם לכם על התעודה. אז אני התבקשתי לדבר, גם כן חלי ויעל, היכולת שלכם כל פעם להקפיץ אותי לנושאים אחרים, ואת מה שאני בעבר דיברתי לתת למישהו אחר, ואז אני נאלץ להתכונן יותר טוב. אז בסדר, אני אתמודד עם זה. אני עומד לדבר על מה שנקרא יורש, במקום יורש, יורש אחר יורש, ונחזור לכמה מושכלות יסוד. אחד, אין אדם יודע יום פקודתו, או אין אדם יודע מידת יומו. זה בדרך כלל המשפט, נדמה לי שכולנו מעתיקים בצוואות. איך מישהו פעם אמר, כנראה כל הצוואות יש להם אבא קדמון אחד, ומאז כולם מעתיקים ומעדכנים. אז זה המשפט שמופיע, והוא גם נכון מאוד. ואומר פילוסוף יהודי צרפתי, טיבו הבלתי צפוי של המוות נעוץ בעובדה שהוא אינו מצוי בשום אופק, הוא אינו ניתן לשום אחיזה. ואמר איזה פילוסוף אחר שאני לא מצליח למצוא את האסמכתה, מי שימצא שיודיע לי, המוות הוא הדבר הוודאי ביותר, הבעיה הוא תמיד מגיע בהפתעה. למה אני מדגיש את הדברים האלה? כי כשאדם הולך ועושה צוואה ויוצר מנגנון של יורש אחר יורש או יורש במקום יורש, נקודת המוצא שלו זה שיהיה איזשהו סדר דברים שימשך. הבעיה היא שההוא שם למעלה לפעמים מבלבל את העניינים. וכשהוא מבלבל את הסדר הנכון, אנחנו פתאום רואים שאם לא התכוננו לסדר אחר, הרי שפה אנחנו מתחילים למצוא את עצמנו בבתי משפט בשאלות. עכשיו, הבסיס של כולנו אומר מצווה לקיים דברי המת. זה לא רק הנושא של המשפט העברי שמופיע במסכת גיטין, אלא עומד העיקרון של הרצון והצורך לאומדן דעתו של המצווה, וגם שאלה של כבוד המת, גם חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, דהיינו האוטונומיה של אדם שהוא יחליט בדברים. ולכן אנחנו רוצים להעניק לו את זה, ומכאן יש גם הרבה, ולמשל אחריי ידבר עורך דין ליאור צירלין, שהוא בכלל נביא של ליצור צוואה שכאילו מחושקת בפלדת על חלד עם כל מיני סנקציות לימין וסנקציות לשמאל, תיאוריות מאוד מעניינות ומומלצות באמת לפחות ללמוד ולהקשיב להן. אבל הרעיון הוא באמת, בואו ניתן לאדם, שוב בינינו, הרי גם חלק מהאנשים שבאים אלינו לא תמיד הם יודעים מה הכיוון ומתחילים ומה מקובל ומה אתה מציע ואיך אתה רואה את זה, וחלק מהם גם מגיע שמעתי שיש, אלה של שמעתי שזה הדבר. הבעיה היא שכשאני צריך לקיים את דברי המת והמת איננו, אז יכול להיות שאחת השיטות הטובות שתהיה זה אולי מה שהולכת הסדרה, נדמה לי בשבוע הבא בערוץ 12, הסדרה בנושא של גלגול הנשמות. דרך אגב, כן, אז יכול להיות שאחד הפתרון כדי לדעת את רצונו של המת זה פשוט ללכת לאיזה מתקשרת או לעשות את זה בסיאנס ולשאול אותו למה התכוונת. הבעיה שזה לא קביל, אני זוכר
שהשופטת ברכה בר זיו סיפרה לי שלגבי זה מעשה של מוות לא טבעי שהיה בכפר דרוזי, ביקשו להביא ילד שכנראה הנשמה של הקורבן התגלגל אליו. אמרתי לה, וברכה, איך את יצאת מהפרשה הזו? היא אומרת, העברתי את התיק לשופט אחר. אז זה עוד לא במחוזותינו. אז זה טוב לקריקטורה, ולכן אני אומר, בואו לא נצטרך, הרעיון שלי בהרצאה זה כמה שפחות להגיע לבית משפט, וכמה שפחות לשבור את הראש מה היה רצון המת. בואו נגדיר את הדברים, יש לנו חירות, צוואה לא חייבת להיות על עמוד אחד, מותר לה להיות גם על 3, אם זה מרחיב יותר, ובכך לפתור. כמובן, לא, כשמגיעים לעמוד 2 לזכור מה היה בעמוד 1, כי אם תהיה סתירה, וואו. אחד הדברים דרך אגב שאני נתקלתי בסתירות של צבא שהגיע לצרות צרורות, זה השימוש בתאריך עברי ובתאריך לועזי. מישהו כתב תאריך עברי ותאריך לועזי והוא טעה איפשהו. בזה, זה כבר נתן פרנסה לבית משפט לא רע. מאז אני כותב רק תאריך לועזי, אני לא רוצה ליפול בדבר הזה. אבל שימו לב גם, כולנו דרך אגב עוד רעה חולה, וזה הטיפ הכי חשוב כשאנחנו עושים בצבאות, זה בעיית העתק הדבק. זה כשאנחנו נכנסים לפורמט קודם, לא שמים לב ומגישים ויוצא תחת ידינו ולא שמים לב וישמור השם. אז אומר הנשיא ברק, עומדים ביסוד הפרשנות הרצון והצורך לכבד את רצון המת, ואומר נגזר מזכות הקניין, וכל מה שנשאר לי זה להגיד סוף מעשה במחשבה תחילה, דהיינו כשאנחנו עורכים את הצוואה, בואו נתכנן כבר את כל המסלול, את כל התקלות, את כל הפתירות האפשריות והתקלות שבדרך, ואז ננסח את זה. אני דווקא גם אהבתי את המילים של השיר, וסוף מעשה באהבה תחילה. דוקטור דורון מנשה כתב את זה? מה? פרופסור דורון מנשה כתב את זה? כן. מי? לא יודע. פרופסור דורון מנשה, אוניברסיטת חיפה. אני העתקתי את זה משירונט. זה הרעה חולה. לא, בשירונט הם מצטטים את המחברים. תשמעי, אני חייב לתת את הקרדיט למי שכתב את זה. לא ידעתי באמת מי מחבר המילים, כי כולנו מדברים על דני בסן המבצע ושוכחים את מחבר המילים, אבל הקרדיט, כמו שאתם יודעים, דרך אגב, גם זכויות היוצרים, זה למחבר ולא לזמר. ובכן, אומרת השופטת, תמר סנונית פורר, אחד הדברים היא אומרת, מגיעים אליי וכבר מקיזים את דמם האחד את השני ורבים, וכל השדים המשפחתיים יוצאים, ויש איזה רצון שהם לא יצאו, ולכן הם יוצאים. ולכן אני אומר, אם רק הייתם דואגים לניסוח קודם, אז כל השאלות שיש, למשל, כשאנחנו, בכל זאת חלי, איפה היא ברכה? חלי, אני אגיד בצוואה הדדית או בתיקים, מתחילים, אבי, כמו שהיה בתיק שלך, מתחילים לשאול את השאלות. האם היה פה יורש אחר יורש, או לא יורש אחר יורש? האם היה פה יורש במקום יורש? כלומר על השאלה, בואו תקראו לילד בשמו. כשאני אומר אני נותן לאלף ואחר כך לבית, אני אתן לכם דוגמה, וכמשמעו של סעיף 41 וכמשמעו של סעיף 42 נקרא לילד בשם המפורש. אחד מרואי החשבון שלי אמר שבראיית חשבון הכלל הראשון זה בעזרת השם. השאלה איזה שם אתה נותן לסעיף. אז הוא אומר בעזרת השם, תן לי את השם הנכון ואני מעביר לך את זה בתקציב. אז לכן בואו נקרא לזה בשם המפורש ונגיד את הדברים, ואז לא יצטרכו בבתי משפט ללמוד את כוונה. אם אומר עורך דין בועז קראוס, הוא את המילה כל עזבוני כבר ניסה ללמוד מזה בבית משפט במשפחה, אחר כך מחוזי ועליון, שהכוונה זה המקבל הראשון לא יכול להעביר שום דבר, בגלל שכתוב כל עזבוני יועבר למספר 2. מתחילים לעבוד פה המון בהתפתלויות ובחוכמה בדיעבד, שאפשר היה למנוע אותה מראש. סליחה? שנייה, אני מצטט את התיק שעליו הוא דיבר, ששם היה כתוב כל עזבוני יעבור. נכון? עכשיו, השופטת יעל וילנר
כבר דנה בתיק שצוטט אחר כך בבית המשפט בירושלים, זה דרך אגב תיק שחלי בן ארי הייתה שם מנהלת העיזבון בשאלה, והיא מדגישה, וזה חשוב לנו להבין, מי שקובע זה המצווה שנמצא אצלנו, ולא קובע המקבל, דהיינו השאלה שהייתה, המקבל מספר אחד, שתכף נדבר על הדירוגים, אמר יורשי, האם זה יורשי על פי דין? האם יורשי על פי דין זה על פי סעיף 10 לחוק הירושה, או יורשי על פי מה שציוויתי בצוואתי? ומתחילים פה, מצטט בית המשפט בירושלים, את בית המשפט המחוזי פה, אז יעל וילנר מדגישה, ואני מצטט פה את התיק הזה, מי שקובע זה המצווה הראשון שנמצא, הוא זה שקובע את הדברים ולא מי שיבוא אחריו. וכאן אנחנו כבר צוללים לסעיפים הרלוונטיים בחוק הירושה. חוק הירושה סעיף 41 עוסק ביורש במקום יורש. שימו לב, מאוד חשוב, יורש במקום יורש זה לא יורש אחר יורש, אלה שני מצבים שונים לגמרי. יורש במקום יורש, אני אומר, אני נותן לבני, ואם יקרה המצב ובני אינו יכול לרשת אותי, אזי הנכד שלי. בואו נלך, ישנו גם פסק דין שנדמה לי חשין אמר, באופן טבעי הכוונה תמיד של מצווה, זה תמיד לרוץ לאורך הפרנטלה המשפחתית, וזה לפחות כך הוא הולך לפרש את הצוואות. הוא אומר, ברור לי שזה הכוונה של אנשים, לא לזוז ימינה ושמאלה, אלא לרוץ לפרנטלה. אבל אם אני אומר לבני, ואם הוא לא יוכל לרשת, עכשיו לא יוכל לרשת, זה מכמה סיבות. א', כי הוא ניסה לרצוח אותי. זה גם, הוא לא הצליח דרך אגב, ניסה לרצוח, או לא עלינו, הלך לעולמו לפנינו. בואו נאמר שעד 7 באוקטובר היינו כולנו עוד עם תקווה שהסדר תמיד יימשך כמו שצריך, וראינו שהסדר לא נשמר כמו שאנחנו רוצים. אז אם הוא עכשיו, שימו לב, יש פה עוד מכשיר שהוא מדגיש אותו, ההסתלקות. חלק גדול מהתיקים שאני מניח שגם חלי תדבר עליהם בצוואות הדדיות, זה שמנסים בדרך של הסתלקות לעקוף חישוק של צוואות הדדיות. לכן סעיף 41 אומר, כשאתה בא לתת הוראת יורש במקום יורש, אתה יכול לבוא ולומר, ואם הוא הסתלק, אזי זה ילך לנכד, או אזי זה ילך לאן שלא יהיה, לאן שאתה רוצה. מאוד חשוב להדגיש. עכשיו, שימו לב לעוד סעיף, כי הוא ישרת אותנו אחר כך בהבנה לקראת במיסוי מקרקעין. אם בני לא קיבל אלא נכדי בשיטה הזו, הנכד שלי הוא היורש אותי, למעשה הוא לא היורש את בני. זה לא שזה עבר לבן ומהבן לנכד, אלא הנכד כבר קיבל את זה ישירות ממני, ויש לזה משמעות, כפי שאני אראה לכם בדוגמה. רצית לשאול משהו. לא, בסדר. רגע, אפשר לשאול שאלה? הראשון, הזוכה הראשון לפי הצוואה, אם זה יורש במקום יורש, הוא למעשה הוא יוכל לעשות בירושה משהו... אבל אני ב-41 ואת רצה ל-42, יקירתי. חכי. לא במקום... הייתי יורש במקום יורש. לא, אז אני אומרת, יורש במקום יורש. יורש במקום יורש אין את הראשון. אין, ביורש במקום יורש זה אומר הראשון לא קיים, ואז זה עובר, וכדי שזה לא יחזור לאחור, אני קובע לאן זה ילך. זה להבדיל מיורש אחר יורש. אנחנו נקבל את המצגת הזאת? אם תבקשו יפה, אני מניח שכן. אני בדרך... הבעיה היחידה אם פה ושם שילבתי תמונה שאחר כך לא יגידו שהעתקתי אותה. כן. עכשיו, שימו לב, תזכרו את סעיף 49. סעיף 49 מדבר על חליפו של זוכה על פי צוואה. הוא מדבר על מצב שנפטר אדם שהיה צריך לרשת ולא יורש. ואז הוא אומר,
הצאצאים שלו ירשו. כלומר, בדוגמה שלי, אם רציתי שבמקום בני הנכד או הנכדים, אז אני אולי לא צריך לכתוב דבר בדבר הזה. מספיק שאני אומר בני, וכי אם בני הלך לעולמו, אז הנכדים. אבל אולי אני רוצה גם שינוי מצבים. נכד אחד יותר, נכד אחד פחות. זה מביא אותי אולי גם להרצאה שתהיה היום מאוחר יותר בנושא של הצוואות הלוקחות בחשבון את הצאצא המיוחד, שצריך לקבל אולי יחס מיוחד. זה פעם דיברנו על דבר. עכשיו, שוב, סעיף 49 מאפשר לנו, שימו לב לסעיף ב', הוא מאפשר לנו לקבוע בצבא את מה שאנחנו רוצים, ותכף ניגע בסעיף העל שהוא 53, שאומר כל מה שכתבתי עד עכשיו כפוף למה שיכתב בצבא. זה סעיף 53 לחוק הירושה, ולכן הטיפ הראשון והמשמעותי שאני מצפה שתצאו מההרצאה שלי זה, אל תשכחו את הכלי המשמעותי שאתם מצוידים בו בזכות סעיף 53. סעיף 53 בא ומאפשר לכם לבצע את כל הקביעות שאתם רואים לנכון. ופה אנחנו מגיעים ליורש אחר יורש. ופה המצווה רשאי לצוות לשניים על מנת שיזכה השני אחרי שזכה הראשון. הקלאסיקה זה בדרך כלל בין בעל ואישה, הרי אני רוצה לתת את הכל לאשתי כדי שהיא לא תהיה תלויה בילדים ותרגיש חופשי, אבל, או זה הולך אחרת, אשתי נותנת לי הכל, אבל ברור לה אחרי שהיא תלך לעולמה, יקרה אחת משתיים. או שאני מצטרף אליה, או שאני מצרף אליי מישהי אחרת. זה לא אני, זה הסטטיסטיקה. זה הסטטיסטיקה. זה גם נכון. זה גם נכון, יש לזה גם הסברים. כן, יש לזה גם הסברים. אבל לא, אבל אני אומר, המרצה חיים כהן, שהוא בא מתחום הפילוסופיה והמתמטיקה, אמר, אני לא מבין את הדבר הזה. אומר, גברים בקלות אומרים, אני נותן את הכל לאשתי, והנשים לא כל כך אומרות, אנחנו נותנים את הכל לבעלי. אומר, מעניין למה. אבל התשובה היא שוב, כי ניסיון החיים מלמד שהגבר שנותר או מצטרף לאישה, או מצרף מישהי אחרת אליו. זה ניסיון החיים. יש על זה גם את הסיפור הנפלא על האישה ששואלת את בעלה, תגיד לי, אם אני אלך לעולמי, אתה תיצור זוגיות? בעצם למה לא? כן. ותגיד לי, או היא תעבור לגור פה בבית? אומר לה, מה את אומרת? כן, כן, בעצם שתעבור לגור בבית, אתה תיתן לה גם לשחק במקל גולף שלי? אומר לה, לא. היא אומרת לו, למה? אומר, כי היא שמאלית. אז אני חוזר, אז המצב הקלאסי זה שאני נותן לבן זוגי, בכוונה אדבר, באנגלית זה נפלא, זה spouse, זה לא משנה אם זה גבר או אישה, זה מילה ניטרלית מבחינת המגדר, אני נותן לבן בת זוגי, ואחר כך לילדינו. כשנשאלת השאלה, אבל איפה מתחיל העסק להסתבך? כי בן הזוג בינתיים אולי יצר זוגיות אחרת, וישנה מחויבות אחרת, ואז מתחיל להיות לנו מעניין בחיים. ולכן, אחד הדברים שצריך לעשות זה לחשוב באמת, כמו שאני מדבר על חישוקים, כפי שאני אומר, שהוא לא ילך ויחלה את הדברים עד שזה יגיע לזה. אומר החוק, הראשון רשאי לעשות במה שקיבל כבתוך שלו. דהיינו, יכול לקחת עכשיו את כל העיזבון ולצאת להפלגה באוניות פאר עד יומו האחרון. יש אפילו טוענים שזה הרבה יותר זול מבית אבות. אבל זה גם אפשרות. עכשיו, שימו לב, החוק מגביל אותנו בהתחלה, רשאי לצוות לשניים, אבל בסוף אומר, הוראת צוואה על דרך זו ליותר משניים בטלה, אלא אם היא לטובת מי שהיה בחיים בשעת עשיית הצוואה. כלומר, הוא בא ואומר, אתה לא יכול ליצור שרשרת אינסופית, וישנו איזה פסק דין של בית משפט מחוזי מלפני כבר הרבה שנים, שאמר מי שניסה ליצור שרשרת אינסופית, אומר בשביל זה תקים נאמנות. אם אתה רוצה שרשרת ארוכה, תקים נאמנות עד שהכסף ייגמר. פה בא החוק ואומר, אתה יכול לעשות את זה רק למי שהיה בחיים. דרך אגב, זוכרים מה זה נקרא לפי חוק הירושה מי שהיה בחיים? גם מי שנולד תוך 300 ימים, המספר הזה מגיע מהמשפט העברי מהקשר אחר. ולכן,
הגעתי לאותו סעיף על, כפי שקראתי לו, סעיף 53 שאומר כפיפות להוראות הצבא. כל הסעיפים שדיברתי, 49 עד 52, פרט ל-42 ד', כלומר הדרישה שמי שלא יהיה שיהיה בחיים, חלות במידה ואין בצבא הוראות אחרות. ולכן המילה אין בצבא הוראות אחרות מזמינה ומזמנת אתכם להכניס הוראות אחרות. ולצורך זה באתי היום. עכשיו מתחילה ההרצאה. עוד לא. שמרי אולי ענה. קחו עכשיו את המצב הבא. יעקב, אבא של ראובן, רחל, אמא של תמר, יצרו זוגיות חדשה, חיים בהרמוניה, אפילו התחתנו, מה שנקרא נישואים בסלנג שלנו, סיבוב ב'. יעקב מצווה, אומר, כל אשר לי לאשתי רחל, רחל אומרת כל אשר לי לבעלי יעקב, ואחרי 120 של הנותר, לבת שלי היא אומרת, ולבן שלו, והוא אומר לבן שלי ולבת שלה בחלקים שווים. בפועל, אמרנו סטטיסטיקה, הוא מת קודם, ענה לסטטיסטיקה, רחל היא אמנם לא פולניה, אבל ענתה להגדרה, חולה, אלמנה. היא הייתה חולנית, אבל החזיקה מעמד. הוא הלך לעולמו, היא קיבלה את כל עזבונו. ואז היא הלכה לעולמה ומשאירה ולמעשה גם תמר וגם ראובן אמורים לקבל את דירת המגורים היחידה שלהם. בעיה. מה אומר סעיף 49 ב' 5? מי שנהנה מפטור דירת ירושה, סליחה, אני קופץ, לא בכדי גם זימנו אותי, כי אני בא בכל זאת מרקע נדל"ן. מי שמקבל דירת ירושה, דהיינו דירה יחידה אצל המוריש, אם הוא בן זוגו של המוריש, שני הילדים אינם בני זוג. צאצא של המוריש, שימו לב. אחד, מי לא? הבן, יפה. אתם מקשיבים ואני משבח. הבן הוא לא צאצא של המוריש. בקיצור, לכאורה, הבן חייב במס שבח. רק על חצי. על החצי, בוודאי, אבל שימו לב, לא מדויק. ופה היופי של החוק. הוא לא יורש שלה, הוא יורש של אבא שלו. כי אני מחזיר אתכם לסעיף 42. השני יזכה במות הראשון, כלומר הוא זוכה בחלק של האבא. הוא לא זוכה בחלק של האמא, ולכן הוא יהנה מפטור ממס שבח. פטור מלא? פטור מלא, כי הוא הבן. לא, זה תנאי ראשון, אחרת אני לא ב-49 ב' 5. שימו לב לסיבוב המעניין. היורש החליפי אינו יורש את היורש הראשון. היורש השני למעשה חוזר למוריש, למצווה המקורי. וזה החשיבות להבין, והנה פתרנו לעצמנו פה. בטח, אצלי הורגים את כולם. גם היא נפטרה, בוודאי. שימו לב, היורש השני בתור אינו יורש את, איך קראנו לה? את רחל, אינו יורש את רחל, אלא הוא יורש את יעקב, וכיורש כזה הוא צאצא שלו והוא מקבל את הפטור ממס שבח. עכשיו, מאוד מעניין מה שאמרתי. אם זה המצב, כלומר, עכשיו שימו לב עוד משהו. הוא אומר, שימו לב לסעיף ג', הוא יוצר איזה מצב שאני עוד לא הצלחתי להבין אותו, ואני אשמח, הוא אומר, השני יזכה אם היה כשר לרשת את המצווה בשעת זכייתו, אפילו אם היא לא היה כשר במות המצווה. כלומר, כשהאבא נפטר הוא כאילו לא היה כשר, מה? קטין כשר. דיברנו קטין שעוד לא נולד כשר. מי שלא נולד, הוא כשר. שנייה, הוא כשר, יכול להיות, אלא אם אני אבוא ואומר בסעיף 42, וילד אשר ייוולד אפילו תוך איקס שנים. למעשה, זה הדבר היחיד שיכול להיות כפתרון של מה שאת חושבת. כי אנחנו כולנו באים מדיני הירושה, בידיעה שאתה צריך להיות בחיים כדי לרשת. אתה צריך להיות קיים. בואי נאמר קיים. אתה כן יכול להגיד
הוא לא היה כשר במועד פטירתו, כי הייתה צוואה לטובת טבר. לא, זה לא, אפרת, זה לא פוגע בכשרות, זה לא פוגע בכשרות. רק אם אתה מתייחס לכשרות, אני מדבר על כשרות. מונח של כשרות... זה לא כשרות לפי חוק... לא, זה לא כשרות לפי חוק, זה כשרות לפי חוק היום. שנייה, לכן זה לא זה. אבל רבותיי, שימו לב, מאוד חשוב להבין למה, כי כולנו בדיני הירושה מכירים גם את הדבר שנקרא עקרון... אין פסק דין שבחן את הנושא הזה? לא מצאתי. זה לא הגיע לפסיקה? לא. אני תכף אראה לך עוד סוגיה שחיפשתי שהיא תגיע לפסיקה, מיד בהמשך ולא מצאתי אותה. מה? מושיק, אם רחל תקנה דירה נוספת אחרי פטירת יעקב, אז הבת שלה לא תהיה זכאית, דווקא הבן יהיה זכאי. נכון. בסדר, אבל זה המצב. הוא אמר, אם רחל האישה אחרי מות בעלה יעקב תקנה דירה נוספת לעצמה, וכשהיא תלך לעולמה היא לא תהיה בעלים של דירה יחידה, ולכן 49(ב)(5) לפחות במקרה שלה לא יחול, אז לפחות על החלק של יעקב של בעלה כן יחול, כי אצלו זה דירה יחידה. אז דרך אגב, אבל אני עצה בכלל כבר בגיל הזה נדמה לי לא קונים בננות ירוקות ולא משקיעים בנדל"ן. אז מה? אני בתחילת ההרצאה אומר שאני לא אשלח כדי שיקשיבו, בסוף ההרצאה אני אומר שאני אשלח כדי שישמחו. אם היו 4 ילדים לה 3 ולא 3 ולה 1, עדיין היה פטור והיו מחלקים ל4. בהחלט. שהיא מקבל רבע ממנו. לא, בוודאי, הפטור קיים מכוח 49(ב)(5) כי כמו... נכון, אבל הסברתי, הפטור מגיע כי המעניין, וזה תכף תראו את הקושי שגם עליו חיפשתי פסיקה שלא קיימת, הקושי הוא, לא, זה לא קושי, אלא הוא אומר, היורש השני אינו יורש את הזוכה הראשון. הוא למעשה, עם מות הזוכה הראשון, הוא מקבל את... אבל האבא היה רק חלק. נכון? שנייה, היות, תראי, בקטע הזה לא נכנסתי עוד עם מיסוי מקרקעין, אני מניח שהם יחליקו את העניין הזה עד הסוף. לא ילכו עד כדי כך בשאלה מי ירש בדיוק את מי. כי תראי, גם האבא, על פי דיני ירושה קלאסיים, הבת זוגו יורשת חצי, ולא הבן שלו. בואי תראי גם את זה לפי דיני הירושה, אז למעשה גם זה הולך בצורה הזו. אז אם רוצים עד כדי כך לדייק בחלוקה. על כל פנים, 42 מאפשר לנו את זה עם מיסוי מקרקעין, אבל, רגע, את זה כבר ראינו. רגע, מה זה אומר בסעיף הקודם, כן? פה פסול לרשת. דיברתי... התחלת להגיד משהו, זה הפריע. זה נשמע לי כמעט כמו... חבר'ה, יש פה אנשים צרובי הזקות. מה השאלה? מה זאת אומרת נמצא פסול לרשת? איזה סיטואציה? אמרתי, נמצא פסול, זה מה שדיברתי. נמצא פסול למשל, פסלות לרשת זה בין היתר, מי שניסה להרוג את המוריש. תעבור לסעיף 2 וסעיף 3 לחוק הירושה. עכשיו, רגע, אני חוזר שאלה אחרת. אברהם נשוי לשרה, לא סיבוב ב' אלא סיבוב א'. קורה. יש להם 2 ילדים, יצחק ויעקב. ויעקב, סליחה, טעות שלי, אברהם מצווה את עזבונו לרעייתו שרה, ולאחר פטירתה ל2 ילדים, ליצחק ויעקב. טעות שלי, את המילה יעקב תחליפו באברהם. עכשיו, אני מדגיש, יעקב נפטר והוריש נכסים לרוב. אברהם, וואלה, אתם צודקים. אם הייתי מורה, הייתי אומר שאני בודק ערנות. אוקיי, אברהם נפטר והוריש, הוא ואשתו נכסים לרוב. מתכנסים באווירה נפלאה סביב שולחן השבת.
או לא שולחן השבת כי לא עושים ביזנס בשבת, ומדברים ואומרים, בואו נעשה הסכם חלוקת עיזבון. הם לא יורשים עדיין. יפה מאוד. יפה מאוד. הם עוד לא יורשים עדיין. בדיוק לצעקה הזו חיכיתי. בדיוק, הם עוד לא יורשים, הם לא יכולים להשתתף בחגיגה. הם עוד לא זוכים. הם עוד לא הזוכים. אבל שימו לב, קודם למדנו שהשני יזכה במות, כאילו יש זכיית רטרואקטיבית. אז למה לא? את זה בדקתי גם כן עוד היום, האם יש איזו פסיקה שעוסקת בממשק של סעיף 110 לחוק הירושה של הסכם בין יורשים וסעיף 42, אין. מה? מושיק, אבל יש פתרון יצירתי. לא, אני לא רואה את זה עסקה בירושה כי הם רוצים עסקה בעיזבון של האבא. לא, זה לא סעיף 8 בעסקה של האמא. יש לזה פתרון. הפתרון שאני נותן, ואני דרך אגב עורך אותו בכל הצוואות. שקל. יותר. שקל זה תמיד, דרך אגב, מישהו אומר שקל, אני פעם שאלתי את אולגה גורדון, אני הרי צריך להודיע לכל יורש על זה שאני עומד לבקש את צו קיום הצוואה. האם גם להודיע לזה שקיבל שקל? היא אמרה, נו באמת, זה שקיבל שקל זה היה יותר האמירה, אני זוכר שאתה קיים ואני דווקא לא נותן לך. אבל הוא שם, אבל הוא מופיע. א', אני אגיד שני דברים. יש פסיקה שאומרת שאתה לא יכול להפוך זוכה, גם לא בהסכם, מי שיורש שקל לזוכה משמעותי. נפלא. אז זה בלתי אפשרי, אבל אני אגיד לך מה כן הפתרון שאפשר לעשות, זה הסתלקות. כלומר רגע, אבל אני לא בהסתלקות, רגע, זה את נכנסת אלייך כלל ההדדי, להסתלקויות. הפתרון שלי, שנייה, אז לי יש פתרון אחר, מאוד, לדעתי מאוד פשוט. אני מראש נותן לכל אחד סכום, תחליטו אם זה משמעותי או לא, 10,000 שקלים, 5,000 שקלים, לא שקל, אני נותן לו, ובכך הוא קנה כרטיס כניסה להסכם בין יורשים. עכשיו, המהדרין, אני אומר, אני כותב את זה בצורה הזו, אני מצווה לכל אחד משני בניי סכום של 10,000 שקלים. בכך הם כבר יורשים גם כן, הם זוכים על פי צבא והם יכולים להיות שותפים להסכם בין יורשים. זה הטיפ הנוסף שאני בא לתת לכם היום. 2, רעייתי אהובה שרה תקבל את מלוא יתרת עזבוני, ולאחר פטירתה יקבלו את שיבתר, יקבלו זאת כיורש אחר יורש, כמשמעו בסעיף 42. אני אפילו מדגיש את הדברים האלה. המהדרין יכולים אפילו להכניס את הנכדים, ולהגיד אני גם, כל נכד יוכל גם הוא, כי יש לי כל כך הרבה בתים, שאני רוצה שתהיה חלוקה, למשל כדי שכל אחד בסוף יהיה עם בית אחד, שאותו הוא יוכל למכור בפטור ממס שבח, כדירת יחידה. אני נותן פה איזשהו רעיון מתחום המיסוי. כן. אבל כל המטרה, כאשר מורישים בין בני הזוג אחד לשני, זה שהילדים לא ייכנסו שותפים של ההורים בנכסים. אז שנייה, רגע, אבל מצד שני, אני לא אמרתי, שימי לב, להסכם בין יורשים יש תנאי אחד. תודה רבה, שכולם צריכים להסכים לו. ולכן אני פותר לעצמי את הדבר הזה על ידי הענקה. זה הפתרון שאני מציע. עכשיו אני נכנס לעוד סוגיה. יכול להיות שרציתי להגיד לכל הנכדים שאי פעם יהיו לי. אז אין זה דיפרנציאציה, ואלה שנולדו ואלה לא. אז זה כבר קושי אחר. דרך אגב, לא פשוט להוציא צו, היה לי כבר אדם שאמר לכל הנינים שיהיו לי בשעת מותי, דרך אגב, אתה יכול לתת רק למי שבשעת מותי. אתה לא יכול לכל הנינים והנכדים שיהיו לי אי פעם. לא, שיהיו לבן שלי. לא, אני אומר. אני פה לא עוסק בלפניי, אני עוסק פה בדבר לצורך ההסכם בין יורשים. דיברנו על זה שאני יכול ליצור מדרג רק של מי שבחיים. זה מה שאומר סעיף 42. אתה מכניס נכדים, אתה מתעסק עם קטינים, ואז הלך תאשר את ההסכם בבית משפט, בבלגן. אז אני לא עושה הסכם, אבל מה קורה? היום הרפואה תביא אותי לגיל 120, כבר הנכדים שלי כבר יהיו בני 60. אני מקווה, כן. צריך להחזיר אותך לסעיף 49, לחוק מסמך. שאלה כזו, יורש שהוא לא צאצא של המוריש, אז בכל מקרה יהיה חייב במס שבח. זה נכון. זה בכוח. כל עוד נשמר את השרשרת הזו של כבת אדם, כן יש פטור. אחרת אין פטור גם כשזה מורש. לא הבנתי בדיוק, אני הבאתי את הדוגמה שהראיתי שהבן הוא למעשה לא מקבל דרך
אמא שעבר, הרכוש עבר דרכה, אלא הוא עובר ישירות לאבא, כצאצא של האבא. לזה הייתה הכוונה. אני מכיר את זה עוד יותר. נגיד שיש שני יורשים. בוא, היות וזה לא הסוגיה שאנחנו כרגע, אנחנו לא עכשיו, שימו לב, חישוק היורש הראשון, אני משתמש בסעיף 53. ואז אני נוהג לכתוב, אני אוסר על רעייתי למכור את נכסי המקרקעין שלי, זה בעיקר, ואוסר עליה לתת אותם כולם או חלקם במתנה או ללא תמורה, מתנה וללא תמורה בעצם, זה כמעט אותו דבר, הנכסים יהיו בבעלותה לשם רווחתה ומחייתה, היא תהנה מפירות הנכסים, ולאחר פטירתה יועברו לילדינו כאמור לעיל. אני אף מבקש כי הערה תירשם בטאבו. הערה כנראה בכל זאת נרשמת כי תירשם הערה כשיש יורש אחר יורש, הטאבו רושם את ההערה על קיומו של יורש אחר יורש. למרות האמור לעיל, היה, הרי במקרה בו רעייתי תזדקק לתשלום הוצאות רפואיות חריגות, הוצאות סיעוד או תשלום מעבר לדיור מוגן, היא תהיה ולא יהיה מספיק בכסף, תהיה רשאית למכור את הנכסים אחד או יותר. אני בצורה הזו מונע את כל מה שראינו שפתאום מחליט הזוכה הראשון להיטיב עם מישהו אחד או שניים, אני מחשק אותו, להבנתי החישוק הזה מספיק חזק. אבל הוא רק על החצי שהורשת, זה לא רק, החצי שלה. זה בוודאי. שנייה, אפרת, אני יכול, כמובן אני שולט רק במה ששלי. שנייה, למי שלא היה ברור, אני שולט רק במה ששלי. את זה אני... אבל לפי סעיף יורש אחר יורש, בכל מקרה הזוכה הראשון לא יכול להקנות במתנה או... לא, הוא יכול. הוא לא יכול רק להוריש. זאת אומרת, עשית את זה, בכל זאת לשרוף את זה. עברת אותם בבית. לגמרי. אז הנה, לא רק בחלק שלו, גם בחלק שלה. אדוני, בוא נאמר ככה שמוליק, אני מעדיף ללכת על זה לבית משפט מאשר על כל התיקים שהיא העבירה את זה לבת המועדפת. סתם נתקלתי בפסיקה של העברה לבת המועדפת או לדברים האלה, אני מעדיף שהשאלה הזאת תידון. עכשיו אתה אומר מי צריך ללכת לבית משפט, אבל עדיין... לא, ובאיזה עילה ובאיזה דברים, נכון? עדיין זה לא ימנע ממנה להעביר לבת המועדפת את החלק שלה. את החלק שלה, חביבי, זה... החלק שלה, תבוא להרצאה של חלי. זה החלק שלה תפתרו בהרצאה של חלי בנושא הצוות ההדדיות. הלאה. איזה הערה תירשם בטאבו בדיוק? מה? איזה הערה תירשם בדוגמה שהבאת מקור? בכל מקרה נרשמת הערה בטאבו על קיום נרשמה צוואה עם הוראת יורש אחר יורש. דרך אגב, גם כשמבקשים, אני אולי לא הדגשתי, כשמבקשים בקשה למתן צו קיום צוואה, צריך להודיע גם ליורשים השניים בתור, לזוכים הבאים. יש להודיע להם גם כן. הערה בטאבו של יורש אחר יורש לא מונעת העברת זכויות. היא לא מונעת, אבל... ואף אחד לא שואל שאלות, ועושים... אז לכן אם אתה... הסעיף הזה שאתה מכניס... אתה יכול להכניס אותו, בוודאי. זה נדמה לי סעיף 130. אתה יכול לעשות אישור של... בוודאי. בוודאי, הימנעות מעשיית עסקה. השאלה שהייתה, האם אומר, זה שעשית יורש אחר יורש, זה לא מדויק, כי הטאבו בכל זאת יבוא ויבדוק קצת הדבר. אני יודע, אבל גם אני ראיתי גם תביעות שהוגשו נגד הטאבו על זה שהוא לא עשה את זה. אז זה גם היה. אז ואתה יודע... סליחה? מי המבקש בהערה לצורך בהסכמה? מי המבקש? אז זה אותה אישה כתנאי. שנייה. שוב, כשזה נעשה מהר, אני עוד לא רואה את הזוגיות ב' שאנחנו כבר מיד, אלא אם באמת הוא שמאלי. עכשיו, שימו לב שצריך לעבוד עם 41 ו-42 תמיד. ולכן אני אומר, לאחר מות רעייתי, ירשו ילדיי המפורטים בסעיף זה וזה, את מלוא עזבוני בחלקים, ואני אומר כמשמעו בסעיף 42.
או הם יקבלו את זה בבחינת יורש במקום יורש, במקרה בו רעייתי תלך לעולמה לפניי ביחד איתי, או במקרה בו תסתלק מה מגיע לה על פי עזבוני, או במקרה שבו תימצא פסולה מלרשת אותי. כלומר, אני בצורה הזו שמתי את שתי האפשרויות ולא הסתפקתי באחת, וחסכתי את הצורך לדון בדברים. עכשיו, שימו לב, אני מוסיף ואומר, אם מי מילדיי לא יהיה כשר לרשת אותי, אז אני כבר אומר, אני תמנה שלא מבקש לילדיו, שהם למעשה הנכדים שלי. מי שרוצה כבר, והיות ואני מתכנן לחיות עד גיל 120, אז יהיו לי כנראה גם נינים, אז יכול להיות שאני גם אוסיף מצב שבו גם מה קורה אם קורה משהו לנכדים, ושוב, 7 באוקטובר לימדו אותנו שמשפחה שלמה נמחקת. אז בדבר הזה אני אולי פותר גם כן את האפשרות לדבר הזה. מה עדיף פשוט להשתמש במילה צאצאי, ובזה אתה סוגר את כל השושלת? שוב, אני רוצה ליצור דבר, אני לא רוצה לכל צאצאי, אלא כי אני רוצה שאת החלק המנה של אותו... אז אני, אפשר, מבחינה זו את יכולה גם כן לעשות את הדבר הזה. שוב, אני רוצה לעשות את המדרגים, שבכל מדרג עושים חלוקה שוויונית ועוברים הלאה. כי אם בואי נאמר רק נכד אחד קרה לו משהו, אז הכוונה מה שהיה שייך לנכד אחד עובר לאחרים. כשאת עושה צאצאי, כולל, תתחיל להיות חלוקה שוויונית בין כולם, ולא לזה הייתה כוונתך. מי צעק לי רגע? התחרט. רבותיי, למרות ששאלתם שאלות עד עכשיו, אני רואה שאני עמדתי לא רע בלוחות הזמנים. שאלות עוד נוספות? אתה יכול גם להגיד אחר כך שהנכדים אם הם לא יהיו קשירים אז אפשר לעבור עוד הלאה? כן, למה לא? בוודאי. ובכל מקרה כולם צריכים להיות בוודאי. התנאי, אני חוזר ואומר, נחזור, שנייה אחת. בעת רישום הצוואה או בעת קיום הצוואה? שנייה. הוראות ליותר משניים בטלה, הוראה לטובתו של מי שהיה בחיים בשעת עשיית הצוואה. עשיית הצוואה או כלומר, קיום הצוואה? נכון מאוד. קיום צוואה זה בכלל תאריך לא רלוונטי. התאריך הרלוונטי זה יום הפטירה. מה שדיברנו על יום הנפילה, אבל החוק מדבר שעת עשיית הצוואה, כי הוא מדבר על זה שאני צריך להיות מודע למי אני עושה את זה. אז כשאתה כותב לנכדיי, אז אתה צריך גם להוסיף ואו כאלו שיהיו לי בשעת... אלה שיהיו לי כבר, אני בבעיה בסעיף 42. אבל אז, רגע, אותם אני מכניס לא כיורש אחר יורש. אני מכניס אותם כיורש במקום יורש. ביורש במקום יורש אני יכול. אוקיי, זאת אומרת, ביורש במקום יורש שעשית שם עם הנכדים, שהם יהיו וכולי, אז אתה מכניס או כאלה שיהיו לי בשעת פטירתי? בוודאי, בוודאי, בוודאי. זה אני יכול. כי יורש במקום יורש, אין לי את המגבלה הזאת. דרך אגב, גם החוק לכאורה בסעיף 49, כמו שאמרנו, על החליפים שאומר שזה עובר תמיד ממשיך דור. איפה החשיבות של 49 מבחינת הלקוחות שלנו? איפה רוצים? איפה מבקשים? אומרים, אני רוצה שזה יישאר במשפחה בפרנטלה ולא יעבור לבת הזוג או לבן הזוג. מכאן זה מתחיל. זה הרעיון של שגם סעיף 49 בא ואומר. אמרתי, גם חשין מדבר על זה שהרצון הוא תמיד לרוץ בפרנטלה ולא לזוז הצידה לבני בנות הזוג. לכן זה מתאים ומשתלב בדברים האלה. אתה יכול... יעל? שאלה. לילדים שיוולדו לי עד מתישהו, אתה מציע להגביל את זה עד קיום הצוואה או לא להגביל את זה? אני יכול רק לשעת מותי. אני יכול רק לשעת מותי, אני לא יכול לצוות מעבר לשעת מותי. בסדר, עזבו, כולנו נתפסים ל-300 ימים כדי להראות שאנחנו זוכרים, זה נכון, אנחנו זוכרים את ה-300 ימים, את צודקת, אבל הכוונה לילדים ש... אתה יכול להסביר בקצרה איך מיישמים את החישוב שיצאת? האם בד בבד עם עריכת הצוואה גם רושמים הערה בטאבו או רק אחרי?
מות כשהדבר הזה מוגש לטאבו, והטאבו רואה את הדבר הזה, במקרה שכבר היה לי, הטאבו מבקש רישום הערה. הטאבו כבר אומר, אני רוצה לרשום הערה. כשהוא רואה את הדבר הזה. יורש אחר יורש בעצם. בוודאי, רק ביורש אחר יורש אתה יכול לעשות את זה. אז הוא ציין שאפשר להעביר בכל זאת. אבל אז הטאבו רואה גם את הבקשה בהסכמה. את ההסכמה. הבעיה זה, לא, הוא צודק היושב מאחור שאני רואה אותו רק בצל, הוא צודק שאומר ביורש אחר יורש לכאורה זה לא מפריע, אבל כשהוא רואה את הצורך בהסכמה, אז הטאבו כבר מרים דגל. בוא נאמר, כל תביעת נזיקין שהם חוטפים, הם מרימים דגלים יותר גבוה. כמו כולם. כמו כולנו. רבותיי, תודה רבה.